רדיו קול אחר, תמיד בחזית העשייה. טל גלבוע, זוכת האח הגדול ברדיו קול אחר. בשורה התחתונה, לא את הקורבן, לא את משלמת את המחיר, ובשבילך זה ארוחת צהריים, בשביל איזושהי אימא ברפת, זה התינוק שלה שלוקחים לה אותו עכשיו, ששעת אוכלי בשר או חלב. השדרן והעיתונאי לירון תעני. תשכחו ממה שלמדתם, זאת אומרת, קחו את הכלי המסורתי, ועכשיו תעשו אותו בהתאם לזמן שבו אתם משדרים, ותמציאו. תמציאו מחדש, מה אני יכול להביא פנימה אל תוך משהו שכבר עשו קודם? זו השאלה שכל סטודנטית וכל סטודנט צריך לשאול את עצמו. היי, אתם מאזינים לרדיו קול אחר, ואני אברהם טל, למקרה שפספסתם את המשקפיים. רדיו קול אחר, תמיד בחזית העשייה.